נתחיל עם הסטנדאפ. אני רוצה להזמין לסטנדאפ ראשון בחור עם רצון טוב, יונתן גולבר. רגע. אהלן לכולם, סיימנו עם האימפרוביזציה, אפשר להגיע לחלק הרציני. לי קוראים יונתן, אני סטודנט, שנה שנייה כאן בבן גוריון. הייתי אומר לכם מה אני לומד, אבל כנראה שתשכחו את זה בדיוק תוך 4 שניות, נכון? אין פריט מידע שאנחנו שוכחים מהר יותר מאשר מה אנשים לומדים. וכאילו ברגע שמישהו אומר לי מה הוא לומד, יש לי איזה הבזק אלצהיימר קטן. עכשיו, זה לא בגלל שלא אכפת לי, באמת אכפת לי מה אתם לומדים, זה חשוב לי, זה חשוב לכם, אז זה חשוב לי. אבל זה פשוט נורא משעמם, זה נורא משעמם מה שאתם לומדים, מה שכולכם לומדים נורא משעמם. אגב, אני בטוח שאם מישהו היה ניגש אליי ואומר לי על משהו מעניין שהוא לומד, אז כן הייתי זוכר את זה, אני די בטוח. אהלן, אני שאול, אני שנה שנייה בנינג'ה בקוסטות. תכירי זאת דנה, אני בסטאז' בנהיגת מרוצים וגידול חדי קרן. זה משהו שהייתי זוכר, נינג'ה בקוסמות, גידול חדי קרן, אבל לא, הכל סוציולוגיה, אנתרופולוגיה, תיאולוגיה. אנחנו באמצע הסמסטר, סמסטר ב', הסמסטר האהוב עליי, נכון? סמסטר ב', הסמסטר הכי... אבל אני חושב שזה לא, אני חושב שאני ספציפית, הכי אוהב את סמסטר א', את תחילת שנה, סמסטר א', אפילו תחילת שנה א', יש את ההתרגשות, את הציפייה, מה שכבר אין עכשיו, ויש את כל הריטואל של השיעור הראשון, של שיעור ראשון בקורס חדש, הריטואל הקבוע, ואני לא מדבר על לחפש בחורות רלוונטיות ועל לחפש אנשים שאתה מכיר, זה לא מעניין. אני מדבר על באמת משהו שחשוב לי, משהו שמהותי לי, סוג של תחביב, אם תרצו. אני מדבר על למצוא מישהו טוב לשנוא. מישהו שיהיה לי כיף לשנוא, כל התואר, אני צריך מישהו כזה. עכשיו, אני ממש טוב בלזהות אותם אגב, עוד לפני שהשיעור מתחיל, אני ככה אוהב להסתכל בחוץ ולסרוק. ומספיק משהו ממש קטן, לא צריך משהו גדול כדי שאני אשנא אותך, מספיק שיהיה לך איזה בלורית שאני לא... או איזה בקבוק מים רב פעמי כזה, או אייפד, או שהוא עומד קרוב מדי לדלת, רק מחכה שהשיעור... ואז אני מזהה אותו, ואני יודע שזיהיתי נכון, אני יודע שפגעתי בול אם כשנכנסים לכיתה וכולם מתיישבים, איפה הוא יישב? בשורה הראשונה. בן של זונה. ואני אשאר מאחוריו כזה מספיק טוב במקום אלכסון כדי שאני אוכל לראות אותו טוב, ובאמת, שאני אוכל לתת את כל כולי ולשנוא את החיים שלו ולהסתכל, פשוט להסתכל ולחכות אותו אומר משהו ברור שאחרי 5 דקות פה בשיעור הראשון הוא ירים את היד כי יש לו משהו מה זה חשוב להגיד ואז הוא מרצה איתן לא לדבר וזה כבר לא רלוונטי מה הוא אומר, אני רק הייתי גרום לי לשנוא אותו יותר ואני מחכה שהוא יגיד את זה. מעניין שאתה מדבר על ליבוביץ' הוא בכלל כותב בספר שלו שהאקדמיה מבינה את ובר לא נכון. זה כמו ממתק לאוזניים, איזה כיף שהוא אמר את זה, אני כל כך הולך לשנוא אותך כל התואר. ואז באמת אני מרגיש שבורחתי ואני מרגיש שזה יום מושלם עם גם הזה שיושב לידי שלא הכרתי אותו עד עכשיו שעשה לי כזה איזה פורץ, ואז באמת אני מרגיש שזה יום מיוחד כאילו גם למצוא מישהו לשנוא וגם להכיר את החבר החדש הכי טוב שלי איזה כיף ביום אחד. לי יש רעיון אגב בהקשר הזה, בהקשר של השורות הראשונות, יש רעיון שחשבתי עליו הרבה זמן, חוץ לצלו איך לסנן באופן מאוד עדין את החומר האנושי באוניברסיטה. כדי באמת שיהיו פה אנשים טובים. פשוט צריך שבשיעור הראשון, בכל סמסטר ראשון, יהיה לנו עושה כזה כפתור קטן, ואחרי כמה דקות שהשיעור מתחיל, הוא פשוט נכנס על הכפתור, ויהיה פצוץ מבוקר של 2 השורות הראשונות. אגב, לא אתם, כן? אתם אתם. אתם ממש מי שפה, לא אתם. אהלן, אני פרופסור גדי רובינשטיין, ברוכים הבאים לפילוסופיה של המאה ה-16, אבל לפני שנתחיל, הפתעה. עכשיו, אני יודע, זה קצת קיצוני, יכול להיות שזה קצת קיצוני, והצטרכו כל פעם כמה ימים כדי לנקות את הליקים של דם ומקלדות וחלקי דברים ואייפדים וסמדרים אבל זה שווה, ויכול להיות שגם כמה בנות מהשורות האחרונות ייכנסו קצת לטראומה, בכל זאת זה לא פשוט לראות את 2 השורות הראשונות מתפוצצות
בשורה האחרונה עם בחורות סבבה, הם התגברו על זה, הם יהיו בסדר. כל כך שווה את זה, וכל כך בן גוריון, בלי שורות ראשונות. אז מה? אז אין לי חברה. אני דובר. אני מחפש באמת, אני מחפש את האישה, בחיים, באמת אבל אני מרגיש שאני בשל ואני מוכן. מבינים? שומעים עליהם או שאני מדבר קרוב מדי? אוקיי, ככה זה בסדר? ככה כולם שומעים? בכל אופן, אני מחפש אישה, אם זה לא היה ברור שאני מאחורה. וזה קשה, זה באמת קשה לחפש אישה. כי קשה להשיג אותם, כאילו קשה לי לגשת, רק לחשוב על לגשת למישהי בבר בכלל, בבאר שבע. זה מפחיד אותי, זה ממש מפחיד אותי, באמת, אני יודע שיש אנשים שזה קל להם, זה מפחיד אותי. אני אישית, הלוואי והייתי הומו, באמת. אני לא סתם אומר, אבא, אני מתנצל, הלוואי והייתי הומו. זה על הכיפק מבחינתי, זה כל כך פשוט, רק לגשת לבחורה, אתה מיד, ובעיקר בבאר שבע, אתה לא מתחיל מאפס, אתה מתחיל ממינוס. כי בחמש דקות הראשונות אתה רק קודם כל צריך להוכיח שאתה לא מוזר, או סוטה מין, או באר שבעי. ואם עברת את זה, אז בסדר, ואז מתחיל איזה מין דיאלוג, שאין לו ממש תוכן, פשוט מלא ברמיזות ובסאבטקסטים, שאני לא יודע לפרש, ככה ספורט, באמת עושה ספורט, לאן זה מוביל אותנו? אבל אם הייתי צריך להתחיל עם גבר, איזה פשוט זה היה, איזה קל, איזה תענוג. כאילו הייתי יושב בבר, מסתכל ורואה איזה מישהו חמור, שנראה לכיפה, ועם הלב ביטחון פשוט הייתי ניגש אליו, אהלן, אני יונתן. אתה נראה חמוד והתארגנתי על ירוק בן זונה ויש לי פה על ירוק ב-14 בדירה שאני הולך אליי. יש פה גבר שאומר את זה לא? אז אני הולכים אליי לדירה ונספרים קצת פלייסטיישן והיה כיף לכולנו ואחרי כמה זמן הייתי אומר לו בלי סאבטקסט, הייתי אומר שומע בוא נעשה עוד משחק אחד, אתה יכול לקחת את ברסה אם אתה רוצה ואחרי זה אנחנו נשכב והוא נגיד סבבה ונעשה עוד משחק אחד ואני שקרה, אני הולך לחדר שונה ונתנה אהבים אחד לשני, באופן שיטיב לשנו, ונפתוח, וזה נשכב, ואנחנו נשכב חבוקים אחד לברות השני. So much information! הוא ישאל אותי, יונתן, ומה אתה חושב עכשיו? ואני אגיד לו, מלאווח ובן אנג'לס? ויגיד סבבה ונאכל מלאווח ובן אנג'לס. אני אפילו לא הצלחתי לבוא אותו הביתה, איזה תעלום. לא. אבל לא, אני לא רוצה לעזור. זה טוב, אני לא יודע מה לעשות עם זה. אני מרגיש שנפתחנו. נפתחנו? אולי יותר מדי קצת נפתחנו. אני רוצה לשתף אתכם במשהו נורא, באמת משהו נורא, שמישהו אמר לי לא מזמן, סיפור אמיתי, אני מבטיח. לפני שבועיים, זה היה בשיעור תקשורת. גם תקשורת, והיה מין הרצאה שזה מצגת, אז זה ככה חשוכה, וכולם בלפטופים שלהם אפילו לא מנסים לשחק אותה שהם לא בפייסבוק, ואף אחד לא מקשיב, ופשוט, ואני עוסק לי באינטרנט לתומי, ברוטינה, בפייסבוק, גוגל, פייסבוק, וויינט, פייסבוק, ספורט 5, וככה חוזרים וחוזרים, ואני שמח וטוב לנו. ואז פתאום, חבר שלי בן, שיושב כאן לידי, שהוא גם עסוק בעניינים שלו, ונון שלמתי אותה מוחלטת, פשוט מתכופף אליי ועושה לי אחי, סתם שתדע, אתה נושם כמו שמן. אחי, אתה נושם כמו שמן. איזה דבר נורא זה להגיד לי, איזה דבר... אין לי מה לה, קודם כל הפסקתי לנשום עד סוף השיעור. ברור שלא נשמתי עד סוף השיעור. והייתי מעדיף שיגיד לי כל דבר אחר. כל דבר אחר יכול להתמודד איתו. אחי, שומע, אתמול לקחתי את אמא שלך לערב קריוקי בשכונת ד' והיה נפלא. קודם כל, אתה לא לקחת את אמא שלי לערב קריוקי אתמול בשכונת ד' כי היא בחו"ל. א', וגם אם היא לא הייתה בחו"ל, אם מה זה לא בעניין של קריוקי, אז יהיה לך. אני יכול להתמודד עם זה, אני יכול להפריך את זה, אבל אחי, יש לך נשימות של שמן? אולי באמת יש לי נשימות של שמן. אולי שנים שאני נושם כמו שמן, הוא הגבר היחיד שאיזו אמר לי את זה. אבל השאלה אם אני בן אדם באמת רוצה לדעת אם יש לו נשימות של שמן.
אתה רוצה לדעת את זה? האם אולי בכל נגע לווליום של הנשימות שלך, אתה משהו מעדיף להישאר בערפל? אז אני בן 25, שזה ממש לא חשוב, ממש לא חשוב, כי הרי אם עברת את גיל 18, זה כבר לא משנה בין כמה פעמים לך למה לחכות, אין לי שום גיל לשתגעו, אני בן 25, לא קורה שום דבר בגיל 25. שתחשבו שעד שאתה בן 18 יש לך למה לחכות, כאילו כשאתה בן 8 ימים ואתה גבר אז חותכים לך תשלום, וזה חשוב, אולי אתה לא זוכר את זה, אבל זה אירוע משמעותי ויש למה לחכות ובאים אורחים, וכשאתה מגיע לגיל 12 אז אתה יכול לעלות על כל המתקנים בלונה פארק, וזה אדיר. פחות אז, ואז מגיע גיל 13, ויש לך בר מצווה וצ'קים וקריאה בתורה, ואתה את המיניות שלך פעם, זה דברים מגניבים. ואז מגיל 13 עד גיל 17 זה 4 שנים של ציפייה מוחלטת לקבל רישיון. אין דבר שאתה מחכה לו יותר מאשר לקבל רישיון נהיגה, אז אתה מסתובב בשכונה, וזה היום הכי שמח בחיים הפרטיים שלך כשאתה בן 17, וזה מעולה. ואז כשאתה בן 18, בכלל זה טירוף. באמת כשאתה בן 18, הרי כל חבורת תיכוניסטים בארץ רק מחכה שיהיה להם סוף סוף מישהו בחבר'ה שיהיה בן 18 כדי שיוכל סוף להצביע בבחירות ולקנות לכולם אלכוהול שזה קטע מדהים, שזה קטע נפלא בעיניי, גאון מי שחשב את זה ביום שבו המדינה מאפשרת לך לצרוך בכמויות משקאות שיגרמו לך לעשות דברים שתתחרט עליהם כל החיים, באותו יום החוק מאפשר לך להיות שותף בגורל המדינה. נפלא בעיניי. אבל אחרי גיל 18, אם כבר עברת את גיל 18, זהו. כאילו אני בן 25, זה בול כמו 24, רק עם עוד 2 סנטימטר מתח. זה בדיוק משהו. ולכן לסיום, לפני שאני אגיד כאן, אני רוצה להציע כמה דברים, כמה חוקים שאפשר להעביר, כדי שיהיה לנו נעים יותר, יהיה לנו יותר נעים כדי לרצף את הדרך למוות בנקודות אור. בשבילי? בדברים קטנים, לא דברים שיגזלו לנו מקופת המדינה, דברים שלא צריך תקציב בשבילם, דברים שכולנו יכולים להסכים עליהם בכנסת, דברים שיעשו לנו טוב, דברים קטנים, לדוגמה, נגיד, אם הגעת לגיל 30, לפי חוק, אם מישהו שולח לך הזמנה לקנדי קראש, מותר לך לחרבן לו על הכרית. לפי חוק. אתה מקבל תעודה בדואר ואתה דופק לו בדלת וחברה שלו פותחת אהלן אני כאן בשביל הכרית של תומר. אתה אומר עוד אחד הגיע והוא מגיע בטעות, זה חוק ולהגיע ולחרבן לו על הכרית זה חיים נפלא זה טוב לכולם, זה יהיה טוב לכולם, זה יועיל גם לשני הצדדים אני בטוח. דברים קטנים, דברים נגיד אם הגעת לגיל 35 לפי חוק זה בסדר ולגיטימי להזיע בשכי. להזיע כמה שאתה רוצה בשכי, בכל מקום, זה לא בעיה, בשבילך זה בסדר, אם הגעת לגיל הזה אתה מקבל מין קל קטן בדואר, עם כזה לחולשה, עם ציור של בואש קטן, אתה יכול לשים אותו, ובכל מקום מותר לך להזיע בשכי, זה לגיטימי, הרווחת את זה. דברים קטנים, נגיד, אם הגעת לגיל 40, על פי חוק, יש לך כפל מבצעים. לא משנה איפה, לא משנה מתי, יש לך כפל מבצעים. יש לך אחד על אחד על כל החנות, ויש לך קופון של 70% הנחה, fuck the system, יש לך כפל מבצעים כדי 7 חולצות ב10 שקלים, שלמישהו יהיה מותר. אתה יכול להסתובב בקניון עם שקיות, מלא שקיות, מאושר עם עיגולי זהה שמגיעים לך עד לפה, שהפכת מלפני 5 שנים, ויהיה לך כיף, ויהיה לך טוב, ויהיה לי מה לחכות. ויש עוד משהו אחד, שאם אני צריך לבחור אותו, אז באמת אני חושב שזה הרעיון הכי מוצלח. זה נחמד לרצף את כל החיים, אבל גם צריך משהו בסוף, צריך משהו שיחכה לנו בסוף. נגיד להציב איזה יעד רחוק כזה, שנגיד אם הגעת לגיל, נגיד 92, גיל 92, זה היה לי גיל טוב לשאוף אליו. אם הגעת לגיל 92, לפי חוק, מותר לך לעשות הכל. לגנוב, לרצוח, לנעוף, אם זה רלוונטי, אסיד, LSD, מה שאתה רוצה, יש כאלה טקס מכובד אצל הנשיא, לכל האנשים ב-92 מגיעים, ונותן להם איזה מקל הליכה מזהב או משהו, ואתה מסתובב עם זה ומותר לך לעשות הכל. 250 קמ"ש נגד התנועה בכביש חד סטרי, דורס ילדים, ואתה עוצר אותך שוטר, ואתה מראה לו את המקל מזהב, ואתה נותן לו ספירה עם הצד המעליב, וגם דורס אותו.
איזה כיף, איזה אושר זה יהיה. זה עלול להרבות קצת בעיה, זה יכול להיות ממש בעיה של 60 דלוקים מהתחת מסתובבים בוססים את כל השכונה, אבל זה יהיה שווה, אני רק מתרגש לחשוב על להגיע לגיל 92. עכשיו, אתם לא? אולי אני לא זוכר כל כך טוב. אני לא יכול להקל. ואני גם לא שומע משהו. אבל שים את כל הכסף בשק ותרקוד את המקרנה, ביץ'.